טוב חברים, מה שלומכם? מקווה שכולם בריאים ושלמים. אנחנו היום ננסה לדוג כל מה שבא, לברק, גומבר, סארגוס, טלוויזיות, מה שבא, ברוך הבא. תהיה לנו בהצלחה, נעדכן בהמשך. אחי משופן, נראה אם יש הענות. בדיקה ראשונה, בהצלחה. בטוח ששמתם לב, יש קצת רוח היום, ים סבבה, לא עובד חזק, עובד כזה נוח, אמור לתת תקווה שיהיה דגים כל התנאים האלה. מים חמים מאוד מאוד. גומבר הרים, היה פה אחד עם רשת, לא תאמינו, אבל הרים לברק, הרים מלא בורי ולברק, ואת הבורי שחרר ואת הלברק לקח, לברק של איזה קילו ומשהו, בדיוק במקום שאני זורק, קצת הצידה, לא נראה לי שיהיה פה עוד לברק עם אחרי שהוא זרק, אבל אני אנסה. כבר הגעתי עד הלום, עד עכשיו ניסיתי עם האקסר, עכשיו אני אנסה קצת שוגר פן, תהיה לנו בהצלחה. שוק פן אף יותר רחוק, אז אני יכול ככה לחסות יותר שטח. האקסלר הוא גג 20 מטר, לא מתקדם יותר רחוק בגלל שהוא ללא משקולת.
אפשר לנסות, ותמיד, בין השתיים, בין השלוש, כמה דמויים שיש לכם. על הבוקר טופ ווטר מומלץ. הופה, היה קפיצה יפה של אברק. אבל בכל זאת הרשת לא תערוס פה את הדייג ויהיה איזה לברק. ונאמר אמין. הופה! יש משהו חברים? משהו קטן? תקף בעומק, נראה לי גומבר, לפי הקפיצות, גומבר, כן. גומבר יפה. הופה, איזה גומבר. על השוק פן. יאללה, יא גומבר, היא... רואה, אתה משתחרר לעולם. אבל אנחנו נשחרר אותך, אל תדאג. יש לנו גומבר יפה, ספתח על שוק פן. שפתחה יפה, חמודה. איזה יפה הוא. אנחנו נשחרר אותו כמובן. תודה חמוד שננעלת על הבוקר, יהיה לך יום נפלא. נמשיך לנסות. Many hours later. טוב, אז המצב בג'רג'ור לא מאיר פנים. נעבור קצת לפיטה. ננסה לתפוס בורים. שלום בת. איזה בורי! הופה! רוצה להשתחרר או מה? תמתין רגע. הבורי חברים, היה ממש קשה לתפוס אותו. הבורים חשדנים, הם לא ממהרים לנגוס בפיתה. אני רואה איזה חתיכה יפה, אבל זה החופשי.
גם הרס חמוד בא לבקר? החופשי. ורק מתלוננת על החום. איזה חום. ונזוז שואלת, ממש קרוב לדרך השלום, עוד מחשבון. איזה דג יפה. אני לא טועה, זה דניס. החופשי. היי פיסטוק, תגיד לי מה קורה איתך, תגיד שאתי את המים. חופשי.